רק אל תדחוף, אני יודע שטוב לך לדחוף, אני אגיד לך בדיוק מה לעשות. כי אמרת 300 מטר, אני כבר 300 מטר. גבר, גבר, אמסר את גבל, איזה בושה, איזה בושה. בוא, מה, תדחוף. הנה, הנה הקצין שמאבד את זה. אני עכשיו 300 מטר בהתאחלות, תגידי. הימני העצבני שדוחף את כולם בכוח. לא לעבור, לא לעבור, לא לזוז.